התכוונתי לחתיכות מהתרגשות. ערב טוב. אתם פשוט שברתם לי את הלב מטוב, מנעימות, ממתיקות, מכישרון, מניקיון, מכל כך הרבה דברים. היה בזה כל כך הרבה. אני חושבת שלא רק אני ישבתי וצפיתי בכם, אלא גם הילדה בת 4 שהייתי, הסתכלה עליכם, והייתה פה גם הילדה בת 8, וגם בת 14, וגם בת 20, וכל כך הרבה צמתים בחיים שלי ישבו וצפו ועברו איתכם את הדבר הזה. נזכרתי בכל כך הרבה חוויות, חלומות. כששרתם את מה חשוב היום, נזכרתי כשהייתי ילדה, ובכל פעם שהרגשתי שזהו, אני אבודה, ושהכל אבוד מסביבי וחשוך, אז הייתי יושבת לי באיזושהי פינה, וכל הזמן שרה לעצמי, מה חשוב היום, מה חשוב אתמול, מה חשוב הכל, אם נמשיך. וממש, ממש, ממש זה היה מנטרה שלי, ולשמוע את זה, ואת מחכה, ואת תפתח חלון, ואת כל כך הרבה חוויות מהחיים שלי. אני רועדת, שתדעו לכם, הקול שלי באמת רועד. אני חושבת שהופעות באצטדיונים ענקיים לא היו גורמים לי להתרגש ולראות כמו איך שראיתי אתכם. ואם הייתי מספרת לילדה הזאת, בת 8, שיום אחד יום אחד אני חושבת ואני אשמע ילדים חולמים אחרים שרים את השירים שלי, אני הייתי אומרת שזה לא יכול להיות. תחלמו, תעשו כל מה שבא לכם בנשמה, כל עוד זה לא פוגע במישהו אחר. תרקדו ותשירו ותחלמו ותחגגו את החיים, כי מגיע לכם ואתם הדור הבא שלנו. תודה רבה שאתם מלווים לי. אנחנו רוצים להעניק לך שי קטן מאיתנו, בנעורי גבעתיים, בשבילך, באהבה גדולה. אולי הם בסדר.